שלום ילדים, אני כל כך שמחה שהצטרפתם אליי. אני כבר כמה דקות מחכה לפיפי, אני לא יודעת איפה הוא מגיע. הנה פיפי. שלום עדינה. היי פיפי, אני כל כך שמחה שהגעת. עדינה, אני לא יכול יותר. כל היום האח שלי מציק לי. איזה אח? את יודעת, אנחנו העכברים, אנחנו 67 אחים. 67 אחים? 67 אחים. וכל הזמן עכשיו שאני בבית ואני לא הולך לבית ספר, כל הזמן האח שלי מרביץ לי, ולפעמים אני קצת מרביץ לו, ואחותי לוקחת לי את הממתקים ואני מחזיר לה את הממתקים, ואבא אמר שאסור לקפוץ על הטרמפולינה בין 2 ל-4, אבל אז היא אומרת שאני קפצתי, ואז אחר כך אמא באה לצעוק עליי, אבל אני אמרתי לה שזה לא בגללי, אבל אמא אמרה שלא אכפת לה. אוקיי, אתה רוצה להצטרף אלינו לשמוע קצת סיפור? כן, אני באמת חושב שאני צריך הפסקה מהמשפחה שלי. אני חושבת שיש לי סיפור בדיוק בשבילך. רוצים לשמוע את הסיפור? אני רוצה. אז יאללה, בוא נתחיל. קוראים לסיפור הזה מיכאל לומד לקח. ביער שוררים תמיד שקט ושלווה. ציפורים, פרפרים מעופפים בסביבה. פתאום צחוקו של ילד שובב מהדהד ביער, מתגלגל בין עציו. היער הוא מגרש המשחקים של מיכאל. וואו, איזה כיף לו. נכון, זה נשמע לי ממש כיף. איזה תעלול אני אוכל היום לעולל, מיכאל את עצמו בלחש שואל. גם אחי הגדול אוהב לעשות תעלולים. שלום חרדון קטן, אומר מיכאל ומרים אל על את החרדון המתפתל. מה זה חרדון? זה סוג של לטאה. הוא לוקח את החרדון, בכוח הוא מכניס אותו לתיק. אני יודע, אני אפחיד את אחותי, זה יהיה מצחיק. מצחיק? אולי בשבילו זה יהיה מצחיק. אני גם לא חושבת שזה יהיה כל כך מצחיק לאחותו. הוא מתגנב בשקט, והיא, אחותו, בקריאה שקועה. זהירות! הוא צועק בקול. חרדון הוא לטאה! והוא זורק את החרדון על אחותו לאה. לאה בוכה! לאה צועקת! פויה! רשע! ומיכאל נס בריצה קלה אל החורשה. מה זה נס? הוא בורח! הוא בורח אל החורשה! ככה הוא צוחק לעצמו. זה לא יפה. מיכאל רץ בחורשה ולעצמו הוא צוחק. איזה כיף היה ככה עם לאה לשחק. אבל היא לא שיחקה איתו. אני גם לא חושבת שהיא שיחקה איתו. אט. הוא מתעייף. הוא מתחיל לפהק. הוא באפיסת כוחות על העשב מתרפק. עד מכוחות היער, טרי ומבוסם, מיכאל עוצם את עיניו ובשלווה נרדם. לפתע האדמה רועדת בחוזקה. בום בום בום. מיכאל מקיץ משנתו עמוקה, ומולו ענני עשן ואש מתמרים מילואות של 3 הרי געש פעורים. איפה הגיעו הרי געש? אני לא יודעת. איזה מזל שהסיפור הזה דמיוני. נכון, לרגע קצת נבהלתי. טוב שהזכרת לי שזה דמיוני. העצים סביבו נעלמו, והמון דינוזאורים הופיעו במקומם. בום, בום. מיכאל מוצא את עצמו יושב על גבו של דינוזאור גדול רוכב. אוי ואבוי. אוי לא, מה קורה פה? מה אעשה? מיכאל לשפר את אחיזתו מנסה. בטח הוא מנסה לתפוס בדינוזאור שהוא לא ייפול. בדיוק. כשהדינוזאור נעצר, מיכאל נושא את עיניו לשמיים ורואה ציפור דינוזאורית נוחתת מהשמיים. וואו!
היא בפראות צורחת. ואז את מיכאל במקורה היא לוקחת. הצילו! צועק בפחד מיכאל, אני לא רוצה לאכל! עדינה, זה מאוד מפחיד. זה באמת קטע מפחיד. אבל אל תדאג, הכל בסוף יהיה בסדר. בסדר, וזה גם הכל בדמיון. נכון, זה רק הכל בדמיון. אז עכשיו בוא נחזור לדמיין שהציפור תופסת את מיכאל במקור. הציפור עפה איתו מעל הים, ולפתע עוד ציפור מגיעה מאי שם. תני לי את החטיף הזה! דורשת היא בקול. את החטיף הזה מתחשק לי לאכול. כי מיכאל הוא כל כך קטן. הוא כמו איזה ביסלי או איזה במבה בשבילם. נכון, אלה ציפורים ענקיות. בוא תשב לידי ששנינו לא נפחד. שתי הציפורים נלחמות עליו עכשיו. תפסיקי כבר טיפשה! אני גובעת ברב! הציפור שנשאה את מיכאל אל השמיים פוערת את מקורה. ספלש! מיכאל נשמט למים. ספלש! מיכאל נופל למעמקים, וגם שם הוא מוקף ביצורים מוזרים, דינוזאורים ימיים, גדולים ומפחידים. אוי, עדינה, את בטוחה שיהיה טוב? אני בטוחה. אתה בטוח שאתה רוצה להמשיך? אני רוצה. אז נמשיך. דינוזאור פרא, בעל תיאבון, לוקד אותו בין מלטעות. מה זה מלטעות? בין השיניים. הוא לוקד אותו בין מלטעות חדות כשל כידון. הצילו! קריאותיו של מיכאל עולות. ולפתע מישהו שולה אותו, מרים אותו מן המצולות. זהו טירנוזאורוס, אדיר ממדים, עיניו כה מבעיטות, כה מפחידות, ממש כמו של שדים. אבל זה רק בכאילו. נכון, זה הכל פה רק בכאילו. הוא אוחז את מיכאל היטב בציפורניו. אני אפחיד את אחותי כהוגן עכשיו! מי אומר את זה? הטירנוזאורוס הענק. אבל רגע, אני חושב ששמעתי את המשפט הזה באיזשהו מקום. אני גם חושבת. אתם זוכרים שמישהו אמר אני אפחיד את אחותי? מיכאל המבוהל מקיץ מן החלום. שמעתי את המשפט הזה באיזשהו מקום. הטירנוזאורוס אוחז בשערו של מיכאל ומנופף אותו מעל אחותו וצועל. רשע אחד! רשע אחד! רשע אחד! רשע אחד! נשמע לפתע קול מוכר. מיכאל מתעורר ומגלה שאחותו מושכת לו בשיער. זה רק היה חלום. זה רק היה חלום. ולא היו דינוזאורים. לא, זה רק היה בחלום שלו. והדינוזאור לא מושך לו בשיער. לא, זו רק אחותו. אמרתי לך שבסוף יהיה בסדר. וואו, פיו, איזה חלום מפחיד, מיכאל אומר. גם לי לפעמים יש חלומות מפחידים. גם לי. הפעם מיכאל פותח את התיק ואת החרדון הוא משחרר. סליחה אדון חרדון, אני מבטיח שאני לא אעשה את זה יותר. מיכאל מתנצל גם בפני לאה. פוי, איזה חלום מפחיד, מיכאל אומר. כן, גם לי יש לפעמים חלומות רעים. זה היה חלום ממש מפחיד. הוא פותח את התיק ואת החרדון הוא משחרר. סליחה אדון חרדון, הוא מתחיל להגיד, אני מבטיח שאני לא עושה את זה יותר. מיכאל מתנצל גם בפני אחותו לאה. אני נהגתי כלפייך בצורה לא יפה. ומאז הם משחקים יחדיו והיטב זוכרים שכדי ליהנות אין צורך להציק לאחרים. אהבתי את הסיפור הזה, גם אני מאוד אוהבת. אולי אח שלי יפסיק להציק לי עכשיו? אולי. אני
אני חושב שאני גם אפסיק קצת להציק לאחותי הקטנה. אני חושבת שזה רעיון טוב. תודה רבה על הסיפור. תודה רבה ילדים. ביי. להתראות פיפי. ביי ביי ילדים. ביי ביי.